כל יהודי יש לו סיפור, יש לו מסכת חיים, כל אחד יש לו איזה ייעוד מסוים, איפה שהשם שם אותו, זה בדיוק המקום שצריך להיות. זה שונים במדינת אשכנז, זה בפולין, זה ברוסיה, באוקראינה, פריז, לונדון, הונולולו, יש אחד בטורקיה, אחד במרוקו. הסיפור שלי מתחיל במרוקו, קזבלנקה. נתחיל את הסיפור כי ללכת במסכת החיים של האדם, גדלנו במשפחה מסורתית, ששמרו שבת, קיבלו את המסורת היהודית, איך שצמחו במרוקו. הזמן מתחיל, כשכל הייעוד של יהודי בעולם, עם הורים שומרי מסורת, המאוויו של כל יהודי זה לעלות לארץ ישראל, הארץ המובחרת, ארץ שאברהם אבינו, עליו השלום, קיבל אותה. וככה בתור יהודים פשוטים, התחיל המסע לארץ ישראל, זה בעשירי לשלישי 61. התאריך הזה נתקע לי במוחי. אז היה בזמנו שאסור לצאת ממרוקו, ויצאנו בדרך בריחה. אמא שלי עליה השלום הייתה עובדת שם עם הקומיטה, מה שנקרא ככה, עם הקהילה, והיו מבריחים יהודים, התחילו להבריח את היהודים הצעירים לארץ ישראל ראשית כל, וככה ברחנו דרך מדיליה, טנג'יר, ספרד, דרך שוויץ, ומשוויץ לקחנו בטיסה מצרפת לארץ ישראל, זה היה בגיל 9. הארץ המיוחלת, הארץ היפהפייה, הארץ הקדושה. אבל מה? כשהיינו קטנים, אז היינו רואים סרטים. כן, ככה זה היה כל כך טבעי לראות, פשוט. והתחלתי להיכנס למוזיאות של עליית הנוער, ושם גדלתי, בתנועה המזרחיסטית. וככה למדנו את היסודות, ככה, של היהדות. והיינו חיים במוסד, הייתי ראשית כל בקריית טבעון, אחר כך באומן הדסה, שזה באפולה, אחר כך עברנו לפתח תקווה, וכך העולים שלי עלו רק לאחר מכן לארץ ישראל. אבל ככה גדלתי בתור ילד עם האחים שלי, אברהם ויצחק, כל אחד באיזה מקום, וכבר מגיל צעיר, מגיל 9, היינו עצמאים, וזהו זה, זה הסיפור של יהודי שהתחיל. וככה התחלנו ללמוד את המסורת, ונתגלו לי כאלה כישרונות שהייתי אוהב להופיע, לעשות בחגים, בפורים, בחנוכה. הייתי משחק את התפקיד של מרדכי. אני זוכר את ההמנון, הנני מרדכי השדכן, כן, כן, ושל המלך הנני הבתכן, כן, כן. וככה התחלתי לשחק את זה, בחנוכה שיחקתי את התפקיד של אנטיוכוס, ומתפקיד לתפקיד פתאום גיליתי שיש לי כזה רצון של משחק. וכיוון שהיינו לומדים שיעורים בנביא ותורה, אז גיליתי שיש לי כישרון לזכור דברים בעל פה. וככה לאט לאט, על אף שהיינו במוסדות שם, היינו רואים סרטים, כל יום שלישי היה בסרט, ופשוט נדלקתי על העניין הזה של עולם הסרטים. התחלתי לקנות כל החוברות עליהם, וכל אחד, כל נשמה ונשמה יש לו איזה משנה, זה רוצה להיות כדורגלן, זה רוצה להיות טייס, זה רוצה לשחק כדורגלן להיות, וזה כדורסל. אני גיליתי לעצמי שאני רוצה להיות שחקן בהוליווד. התחלתי לקרוא על על השחקנים וחיי ההילה והזוהר של הוליווד, לוס אנג'לס, וככה דימיתי לעצמי כאלה אשליות נפלאות של להיות שחקן בהוליווד. ככה זה. ואיפה זה קרה לי? בארץ ישראל במוסדות, היינו רואים סרטים ונדלקתי על כל הכוכבים, סרטי הרקולס, מצ'יסטה, וכל מיני סרטים של ז'אן קלוזו ופיטר אוטור, וכל הסרטים, לורנס אוף ארביה, כל הסרטים האלה, והייתי רואה אותם ונדלקתי על זה. הייתי הולך ורואה סרטים
מבוקר עד לילה, ככה בזמן החופשות. וכל התכלית שלי פתאום כיוונתי להיות שחקן בסרטים. כמובן, בשביל להיות בסרטים, אז צריך להיות מה שקוראים חתיך. אז צריך להתאמן, לעשות גבייה טובה, הייתי מתאמן על משקלות, ככה, מתאמן 1, 2, בודק את עצמי במראה, בודק את עצמי איך אני מסתרק, איך אני נראה יפה, וכל הזמן דואג לחיצוניות, והייתי מתאמן וכל הזמן מחכה מתי יבוא הזמן שאני כבר אכנס. עכשיו, לאחר מכן, באיזה זמן מסוים נתקלתי באיזה חבר, ואמר לי שיש איזה סדנת תיאטרון בחיפה, שזה היה בבית רוטשילד. נפגשתי עם הבמאי, שזה היה בית אדם שהוא למד בכפר הרואה, ואז נפגשתי איתו, ואח שלו היה מלמד פנטומימה. התחלתי ללמוד פנטומימה ותורת המשחק, לומדים ביוון, שזה שם היסוד של כל התיאטרון, שכל התכלית של התיאטרון בהתחלה זה כדי לתת מושא לעם וכו', אבל בן אדם בעצמו חושב להיות שחקן כדי לתפוס איזו הילה מסוימת, למדנו איך של ללכת בפנטומימה כאלה הליכות, ז'ון קלוזו וכל מיני עניינים, ככה כל התנועות האלה, וואנצ'ו וככה, כל הדברים האלה, והם מוצא חן בעיניי, נדלקתי על העניין הזה, משהו נפלא. וככה לאט לאט הייתי, למדתי על כל הכוכבים בהוליווד, אז בזמנו כל השחקנים הראשיים שהיו אז בזמנו, צ'רלס ברונסון, ודסטין הופמן, מרלון ברנדו, כל השחקנים האלה, ופיטר אוטול, דסטין הופמן, ואחד ששיחק בטקסי קאב דרייבר, הגאדפאדר זה מרלון ברנדו. No, Michael, what do you think? No, you're gonna kill that man. Just cut the head of the horse, you know. Michael. ככה נדלקתי עליהם, ראיתי את כל ההילה הזאת, מקבלים את האוסקר, חיים של הילה טובים. וככה התחלתי להשתתף בכל מיני מחזות. אני זוכר שהמחזה הראשון שעשיתי, הפלא ופלא. אני גר כעת בצפת, ואיפה התחלתי במחזה הראשון שלי לעשות? כאן בצפת. מה שנקרא היה המחזה אהבה בסמטאות צפת. לא פחות ולא יותר. אחר כך התחלתי לעשות כל מיני משחקים של מולייר ושייקספיר, להיות או לא להיות, וזו השאלה. אני זוכר, דימנתי לעצמי שצריך הרי בשביל לגשת להוליווד ולהתקבל למשחק, צריך להכין כל מיני מונולוגים ככה בשביל הבמה, כדי לראות מה הטיב של השחקן. אני זוכר עד כדי כך שלמדתי כבר אז בזמנו, למדתי את ה... הייתי לוקח שיעורים באנגלית, למדתי את המונולוג של שייקספיר מהמלט, שאומר להיות או לא להיות, וזו השאלה, מה נעלה יותר, וזה באנגלית מתחיל להיות to be or not to be, that is the question, whether it is noble in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, I to die, to sleep, perchance to dream, I there is the rub. For in that sleep of dream, what may comes. טוב, שמה המלט, יודעים את הסיפור שלו, של שייקספיר, וככה הכנתי לי כמה מונולוגים. התגייסתי לצבא באוגוסט 69, אחרי שסיימתי את המהלך בתוך המוסדות, כמובן הכיפה התעופפה, ובלורית נחמדה, וכל כולי נתון בעניין הזה. שמרתי מסורת, באים לבית, אבל כמובן כל הדיסקוטקים, ללכת לבילויים, זה הכל נראה נורמלי. אפשר להאמין ואפשר לעשות את כל הדברים למיניהם, ככה, בפשטות. אז הייתי אוהב ללכת לרקוד, קראו לי דיסקו דני. ככה הייתי כל כך להיכנס לתוך הריקודים, הייתי כל כך אדיר. ולאט לאט ככה הגיע הזמן שהתגייסתי לצבא. אוגוסט 69, עברתי קורס מק"י בגולני, והמעניין, עוד פעם, איפה שהתחלתי את ההצגה הראשונה שלי בצפת, איפה שירתי, בצפת כאן היה במשטרה, היה הפיקוד שלנו, וראשית כל עברתי קורס מק"י מבד אבא, לאחר מכן, אז העבירו אותי לצפת והייתי סמל מבצעים. אז בזמנו, כשכל הגבול הצפוני היה פתוח, וכל ההתקלויות, וכל
מה שהיה מסע עם אביבים ומעלות, כל המקרים האלה, והייתי סמן מבצעים אז בזמנו, וברוך השם סיימתי את השלוש שנים. אחרי זה נסעתי לאילת וכבר הכנתי את עצמי, ארגנתי את עצמי לנסוע לארצות הברית וללכת שמה לניו יורק, להצטרף לאוף ברודווי, זה התיאטרון של ניו יורק, ומשם לאחר מכן, במשך הזמן, לעבור ללוס אנג'לס, הוליווד. טוב, הגיע הזמן, סיימתי את השירות הצבאי, תכף התארגנתי, רציתי לחיות את החיים שלי. רציתי לחיות את החיים שלי, אמרתי, זהו זה. טוב, נוסע, טסים לארצות הברית, מרחוק רואים the Statue of Liberty, את פסל החירות. הגעתי לעולם החירות, זהו זה, הרגע המיוחל, זהו זה. השחקן הגדול, בעזרת השם, נצליח וכו'. ונחתנו, הלכתי ראשית כל, כמובן שצריך לחיות. אז בהתחלה זה לא כל כך בנקל שמקבלים אותך לתוך התיאטרון או לתוך הסרטים, צריך הרבה הרבה שפשופים לעבוד לפניכם. אז הצטרפתי, הלכתי ועשיתי כל מיני עבודות, אם זה במלצרות, אם זה במסעדות, אם זה בבנייה, ואם זה להיות איש ביטחון ב-United Jewish Appeal, זה הג'וינט שם. ולאט לאט הייתי הולך בלילות ולומד שם בסטודיוס, הייתי בסטודיו הראשון של לי שטרסברג, לי שטרסברג היה מורה של מרלון ברנדו, דסטין הופמן ורוברט דה נירו, כל השחקנים המעולים. החלטתי ללכת לקו של היותר פנימי של הלימוד, כי רואים את השחקנים האלה שבאמת הם בעלי איכות. יש את החלק השטחי של השחקנים שאוהבים רק בשביל היופי שלהם, לוקחים אותם כמו ג'ון טרבולטה וכל מיני שחקנים היפיופים האלה, אבל יש את השחקנים הדרמטיים שיודעים לבצע, הם עובדים באמת על עצמם באופן רציני. ולאט לאט נכנסתי והתחלתי לקבל תפקידים באוף ברודווי, כל מיני תפקידים, הנה תפקיד קטן בשייקספיר, הנה תפקיד קטן במולייר, וכל מיני הצגות לאט לאט, והתחלתי לדבר אנגלית אותם, ובכלל הארץ כבר אמרתי, זהו זה, אני נשאר בארצות הברית, אני עומד לחיות את החיים שלי ולהצליח. פגשתי איזה ידיד שלי אז בזמנו, צבי פישמן, שאפלה ופלה, אפלה ופלה, אני עושה את המאוחר מוקדם, כיוון שלאחר מכן, לאחר 40 שנה, זכינו לעשות את הסרט עם יהודה ברקן. כשצבי פישמן החליט ליצור סרט קולנוע מבוסס קולנוע על סיפורי מעשיות של רבי נחמן, הוא מיד התקשר לדניאל דיין, חברו הוותיק. מי? וואי מי? הבנתי שכאן אנחנו סוגרים מעגל נפלא. גם עשיתי את הסרט אושפיזין עם שולי רנד. סוף התעוררת, גם טוב. מה קורה, משה? על הפנים, על הפנים. לא ראיתי אותך כבר כמה ימים. כן, היו לי תיקונים. איך מבית? הבית בסדר, ברוך השם, השם שלח לנו הרבה שפע, אין תלונות, היינו ניסים. יופי. עברתי תקופה בניו יורק, לאחר מכן החלטתי שאני נוסע ללוס אנג'לס. נשארנו חברותה, היינו חברותה, מה שנקרא, היינו חברים טובים, צבי פישמן. עברתי ללוס אנג'לס, הוליווד. ועכשיו, בכדי להתקבל לעולם הסרטים, צריך לעשות איזה מבחן ולהכין איזה תמונות על לאיזה דמות יכול להתאים. הנה תפקיד של איטלקי, הנה תפקיד של דוגמן, והנה כל מיני צילומים, גם תפקיד של איזה שייח ערבי שלאחר מכן קיבלתי איזה תפקיד לשחק בתור פתח, בתור ערבים. אז ככה הכנתי את סדרת הצילומים והגשתי אותם. התקבלתי וחיפשו שם, הסרט הראשון שעשיתי זה בעצם היה קומרשל. קומרשל זה נקרא פרסומת. והפרסומת הייתה צריכה להיות על ליפטון טי, יש את התה של ליפטון הנפוץ. והיה רעיון לבמאי שרוצה איזה שייח ערבי דוהר על סוס, הוא דוהר על הסוס באמצע המדבר. הוא דוהר ועכשיו עם הליקופטר וזחלמים מסביב, והיו צריכים להסיט את זה בפריים טיים. פריים טיים זה נקרא שמוע, שעה שמונה בערב, שכולם רואים את זה, כי ככה מוכרים כל מוצר בארצות הברית, ככה עושים נשיא בארצות הברית, רק הכל תורי בפבליסיטי.
עכשיו, הלכנו למדבר, טוב, הייתי צריך לעבור ראשית כל איזה מבחן על סוס. אני זוכר, אמא שלי אמרה לי, כשאתה רוצה להצליח במשהו, תגיד, ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשדנו כוננה עלינו. ואני הולך להליווד, שם עומד לקו על סוס, אני דוהר על סוס אווירי לבן, מזנק את הזינוק שלי, כיוון שהייתי אטלט והייתי מתאמן בספורט, וכל מיני ריצת משוחות, ריצת 800, ריצת 100 מטר, ובמשקלות, אז הייתי ככה, אמרתי לעצמי, בהליווד קובע התנועה הראשונית שאתה עושה. קיבלתי את התפקיד, עכשיו התפקיד, כדי לעשות אותו נוסעים למדבר, כמובן שחתמתי איתם על חוזה, 30,000 דולר, אז בזמנו, ב-73, 74, 69, 73 ככה. אז זה סכומים ענקים שם, 30,000 דולר, בשביל להציע כמה דקות של הסתה, שהולכים למדבר, כמובן שהסתה לוקחת שלושה ימים בערך. יצאנו למדבר, אני דוהר על סוס אווירי ככה, עם הקפייה הערבית, ודוהר ודוהר, אחר כך מגיעים להוליווד, וחושבים שזה במדבר של סערה, לאחר מכן יש איזה, מורידים את הסוס באמצע הוליווד, יש איזה מסעדה מרוקאית שמה, ענקית, עם בלטות ככה, כתוב בכיתוב ערבי שם, אני קופץ מהסוס ליפטן טי. ככה. זהו, זה אמרתי לעצמי, אני מתחיל את הקריירה בחיים שלי, איזה נפלא. ישר הלכתי, קניתי איזה מכונית מרוצים כזו, ככה, עם קוצים, דלת שנפתחת ככה כמו מטוס. Flying to the moon, man. Good times, lives in the States. Vroom, זהו, טסים. אני חופשי. אני אעשה ממון. זהו, אני מתחיל להגשים את החלום של הילדות שלי להיות שחקן בהוליווד. Mommy, I did it! טוב, ככה, מה נעשה? התחילו להתגלגל כל מיני תפקידים. היה לי תפקיד עם גולדי הון שם, ו-The Great American Heroes, כל מיני תפקידים. אחד מהתפקידים שעשיתי גם כן, ששיחקתי, תפקיד של דרקולה. דרקולה זה הוומפייר, הערפד, מה שנקרא אז בזמנו. תפקיד של פתח, לא פחות ולא יותר פתח, הכל קשה. מה התפקיד שלי שמה לעשות? יש איזה מסעית ענקית עם כל החוויות של הנפט, ואני מתחבא מאחורה ונכנסים לתוך, המחלית נכנסת בסעודיה שם, בתוך איזה בסיס אמריקאי, ועכשיו אני דוחף את כל החוויות, מזנב מאיזה מסעית 6 מטר, ואני אומר, עליהום, ארפע, תעלהום. ככה התחיל. מתחיל לאט לאט, אני מקבץ לי כל מיני תפקידונים, ככה זה הולך בעליווד, זה לא הולך בבת אחת. אחר כך הציעו לי תפקיד, לא פחות ולא יותר, עשיתי תפקיד של כומר, ובתפקיד הזה אני משחק ממש תפקיד של כומר. עכשיו, כדי להצליח בתפקידים, מה שקיבלתי בדרך הלימוד של השיטה של סטניסלבסקי, שהולכים ממש לחיות את התפקיד, אז ממש לא פחד ולא יותר, אני זוכר שהלכתי לאיזו כנסייה ענקית. היה שם איזה 6,000 איש. ולא עלינו, יש שם איזה כומר שמדבר בכזה להט. וממש רואים אחינו בני ישראל עולים אחד אחרי השני כדי להתנצר. ואני יושב שם, וכוח של טומאה כזה, שאני מרגיש כזה טומאה נוחתת עליי. ולא יודע, ככה איזה קול פנימי. פתאום אמרתי לעצמי, ראיתי משהו מזדעזע בתוך המוח שלהם, תשמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הרגשתי משהו. ואז ישבנו, התחלנו להתווכח. פתאום התחלתי להגן על הנקודה של היהדות שלי. דווקא בתוך השיא של הטומאה. טוב, סיימתי את התפקיד הזה, וככה מתפקיד לתפקיד. הגיע אז לזמן מסוים, ככה ממש חייתי בתוך החיים האמריקאים, מדבר אמריקאית רעותה, והייתי הולך, מתאמן, הייתי מתאמן בקנקפו, בקראטה, משקלות, האבקות, וכל
ממש הולכים לשיפוצים כאלה, ונכנסתי לעולם של, של הקנפוקה, שו, סייה, שו, סייה, סייה, שו, הוא היה, שוט. וככה, אבל התחלתי להיכנס לי כבר יושב של כאלה אנרגיות רציניות, וזה מדליק את הבן אדם, זה מדליק, הייתי אוהב להיות את ה... הייתי אוהב לראות את הסרטים של הקנקפו, קראתי אז כשיצאו הסדרה שלהם. וכל כך נכנסתי לעומק של האימונים האלה, קנקפו, יוגה, מדיטציה, כל העניינים האלה. והייתי באיזה סטודיו מסוים שם, והסמל של הסטודיו שם, זה הנחש הזוחל. הנחש, ממש בחוץ, ושם מתאמנים. והיהודון כמוני הולך, נראה לי הכל טוב, הכל יפה. אני זוכר, מנסה להיזכר ככה בכל מיני נתונים. מדי פעם ככה הייתי הולך, פוגש כל מיני חבר מרוקאים, הולך לאיזה בית כנסת וכולי. אני זוכר שפעם אחת נסענו למיימי ביץ'. את חטאי אני מספר, בונו שלום, אם איזה נקודת חיזוק, אני חייב להגיד, בונו שלום. אני זוכר שזה היה ערב שבת, ואנחנו יושבים במסעדה, כל מיני חברים, יהודים, גויים והכל, והביאו בקבוק יין. אז לקחתי את הבקבוק יין ועשיתי קידוש. עשיתי קידוש איפה? באמצע המסעדה, בין הגויים והכל, והמשכתי בעניינים שלי. רק לאחר מכן ככה רואים איך שהשם מטפטף רמזים אחר רמזים ליהודים. וככה נכנסתי בתוך האימונים, והיית תקופה שנכנסתי כל כך עמוק לאימונים של הקנפו, הרגשתי כאלה אנרגיות עצומות, שרציתי לנסוע למנזרים של סין, ששם מבוקר עד הערב, כמו חייל, אתה מתאמן. קודם, סו, סה, הויה, סה, ווא, ווא, סיו, סה, יו, סה, היה, סה, ווא, שי, שא, יום, רז, סה, שי, איש. אחד האימונים היינו תרגילי נשימה שהיינו עושים. היה ביום שישי, בדיוק סמוך לשקיעה. יש לנו מה שנקרא מעגל של המנדלה וכל מיני נקודות, וצריך להתרכז בנקודה המרכזית. אז אני נעמד לי על רגל אחת. שיעה! וככה בונים את האנרגיה. אבל כשהייתי עומד ככה ואני מתרכז, ופתאום, בתוך מרכז הנקודה המרכזית שם, כאילו הנקודות הצטרפו ביחד, וראיתי שם שדי. ראיתי את השם הזה, והזדעזעתי לרגע. וזהו, לא ייחסתי לזה הרבה עניינים, רק זה היה מאוד, כל כך תמוה, שבתוך העמק של הטומאה הזה, עם כל הסינים האלה, והיפנים, והכושים, והסמל של הנחש הזוחל, ואני עומד בתוך זה, ובתוך כל העניינים האלה, בתוך הזה מופיע לי שם שדי. טוב, לא ייחסתי לזה חשיבות. היה לי איזה חבר מרוקאים, הלכתי לאכול איתם סעודת שבת, והמשכתי בעניינים, אבל פתאום קיבלתי צלצול ממרוקו, שאימא שלי עליה השלום, היא מאושפזת בבית חולים, במצב קשה וצריך ללכת לעזור לה. טוב, הלכתי תכף ומיד. היה לי דרכון מרוקאי שפג תוקפו משנים קדמוניות. הלכתי לקונסול וביקשתי ממנו, אמרתי לו, אני זקוק לנסוע למרוקו, בלי שום בעיות, סיבל לי דרכון מרוקאי. טסתי לקזבלנקה מרוקו, הגעתי לשם. ואימי הייתה שוכבת שמה, עליה שלום. וכשנסעתי, לפני, אז הרסתי את המזוודה, ופתאום היו לי תפילין שהן מונחות בארון. טוב, לקחתי את התפילין, שמתי אותם במזוודה, ונסעתי. כל הדברים האלה כאילו באו מעצמם. טסתי למרוקו, ושמעתי. הגעתי, אז הרופא שם היה רופא יהודי.
אז שמתי את התפילין שלי, אומר לי, אם הבאת את זה, הכל בסדר. טוב. ישבתי עם אמי, התחלתי לחזיק אותה. הייתי לומד קצת ככה, כל דרכי נשימה, כל ה... למיניהם. ואמי עליה שלום, יהודיה תמימה, מאמינה. אז מה היא ביקשה ממני? כשהיא תתחזק ותקום ממיטת חוליה, היא רוצה לפה ללכת לקברות הצדיקים. זהו, ככה חיו עם אמונה צדיקים, ככה גדול, ככה גדול מקטנות, ככה שהם הולכים לכל מיני קברות צדיקים. זה היה כל כך מסורת מאוד מקובלת במרוקו. טוב, התחזקה, נסענו לכפר איפה שהיא נולדה, שזה היה בהרי מרקש, ליד מקום שנקרא בז'ו. ובבז'ו היה איזה צדיק שהולכים, שהיה קבור שם, רבי שלמה מלברז, ככה קראו לו. והיה מקום מאוד מסודר, אז נסענו לשם, וביקשה ממני שנעלה לקבר. הגיעה לכפר, איפה שהיא נולדה, וקיבלו אותנו בחבוד שם, שמענו כוסטב. אחר כך הלכתי, קניתי קצת מזונות, כל מיני עניינים, אמרנו שעולים לצדיק. עלינו למעלה, התיישבנו ליד הקבר של הצדיק, רבי שלמה. אם יושבת שם, ואני הייתי כמובן, כיוון שהייתי מתאמן בקאנג פו קראטה, אז הייתה לי בנדנה על הראש, ככה היה הסמל שלי עם בנדנה. לקחתי את הבנדנה, שמתי אותה כמו מטפחת ראש. ישבתי עם אמא עליה שלום ליד הקבר, ולקחתי ספר תהילים, התיישבתי בה. פוזה כזאת, היה לי שרואל כזה הודי בחולצה אפריקנית, היה בכלל, כל דבר נראה לי נורמלי. התחלתי לקרוא תהילים. ואם היא הייתה שוכבת שם, אומרת לי, זה טוב, זה טוב בני. ואיך שאני קורא את התהילים, קורא את התהילים, ופתאום מתעורר כזה נקודה פנימית, והתחילו לזלוג דמעות. מעיניי ככה, כל כך התרגשתי. אשר האיש אשר הלך בצד רשעים ודרך חטאים למד, משה ברצים לשם. ואני קורא את המזמורי תהילים ככה בכזה התאפשר. ואימי ממש עלית רבה, פשוט זרגו לי דמעות ככה, כאילו אני שם נגע באיזה נקודה. למחרת עשינו. עשינו איזה סיבוב של הצדיקים. וזהו, הכנו את עצמנו בשביל לחזור לארץ ישראל. אבל אחד הדברים שעשינו, כיוון שאבי עליו השלום נפטר ב-58 וקבור בקזבלנקה מרוקו, אז אמי עליה השלום אמרה, בואו נבקר את הקבר שלו. נסענו לזה בדיוק לפני ראש השנה ולפני יום הכיפורים. נסענו לקבר שלו, השתתחנו. וראיתי את האותיות מחוקות, אז הלכתי וקניתי דיו וצבעתי אותם בעצמי. לאחר מכן קמתי מהקבר, אמרתי, אבא, עשיתי את שלי, תעשה את שלך. וזהו. נסעתי עם אמי חזרה, יש לי אחות שגרה במרוקו, ו... בדיוק היה לפני ראש השנה. וזה שבוע לפני ראש השנה. והייתי כבר עייף, ואני רגיל לספורט שלי, לעניינים שלי. אז אמרתי לאמא, אני נוסע קצת לספרד, לטנג'יר, לספרד. רציתי קצת לבלות. כל כך התרגלתי לזה, בסדר, הייתי כל התקופה הזאת. הרגשתי קצת, רוצה להשתחרר. ויצאתי לדרך.
בדרך עצרנו ליד איזה שוק, ואחד האימונים שהייתי עושה בקנגפו, היינו לוקחים איזה קונחייה, משהו צדף ענק, ולצדף יש איזה פיה, ומנסרים את הפיה של, של הצדף הזה, ואחר כך לוקחים ועושים ומאזינים לצלילים. אחד הדברים באימונים של הקנגפו, אז היינו מתאמנים על הראייה, על השמיעה, ולהיות ככה בחדות כזה מוכנה, כדי להיות בערנות שפתאום מפיע מישהו מאחורה. ככה, בהפתעה כזו, ומרגישים, יש להם מרגשים כאלה. זה משהו פילי ככה, באמת. זה נותן כזה חיות, ככה, כל האימונים האלה. ואתה מרגיש שאתה הולך כמו איזה נמר ככה, כמו איזה קאט ככה, ואתה מתחיל פה איזה הליכה ככה של קאט. טוב, אני נוסע, ניסרתי, לקח לי זמן לנסר את הפי הזאת. הגעתי לטנג'יר, מטנג'יר תפסתי מעבורת, ניסוע. למצר גיברלטר. ממצר גיברלטר נסעתי לספרד שמה, לפלמה דה מיורקה. פלמה דה מיורקה זה עיר של בילויים, דיסקוטקים וכו' וכו' וכו'. הלכתי שמה לכל מיני בילויים, והלכתי לאיזה מלון ליד חוף הים. ולא רחוק מחוף הים, אמרו לי שזה איזה מלון שמה, שנופשים בו כל הנאצים הזקנים ככה. טוב, באתי למלון, נכנתי את עצמי, ובדיוק זה היה, מתי? ערב ראש השנה. ערב ראש השנה. הלכתי לעשות את האימונים שלי. אחד האימונים שלי שהיה לי איזה מטה כזה שהייתי מתאמן איתו, והייתי כמו חטוף, כמו איזה גוש של ברונזה. והתחלתי באימונים שלי. עם השאגות, עם כל התנועות, עם המקל, לוקח ועשה את כל התנועות למיניהם. הייתי מתאמן איזה שעה ולאחר מכן, הייתי מתיישב ועושה את תרגיל הנשימה, את המדיטציה, את היוגה. ובינתיים כשהייתי מתאמן והייתי עושה את השאגות, פתאום הגיעו כל מיני, איזה קבוצה של אנשים שגרים בספרד, איזה גויים, והסתכלו, חשבו איזה משוגע, משהו, טוב, אמרו, אולי תוכל לאמן אותם, אמרתי, בבקשה. נתתי להם איזו סידה של אימונים, ואחר כך לאחר מכן אמרו, תשמע, מחר יש לנו שייט. ומה זה מחר? מחר זה היה ראש השנה. אנחנו יוצאים לים, אמרתי, בסדר, מתי קובעים? לשעה 10. לשעה 10 ניפגש. טוב, התחיל זמן השקיעה, הייתי בדרך למלון, ופתאום התנוצץ לי, אמרתי, זה ערב ראש השנה. הלכתי, קניתי תפוח. ודבש. ישבתי בחדר, פרסתי את המטפחת עליי, לקחתי את התפוח, טבלתי אותו בדבש, ובהלכתי בו לפרי העץ, כמו שאני זוכר מילדות, ואמרתי, יהיה רצון שתהיה שנה מתוקה. ולאחר מכן, ירדתי לדיסקוטק שמה, ורוקד, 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 ורוקד. הגיע הבוקר, הייתי משקיע מקום לעבודה. היינו לאימונים שלי. הייתי עושה את הריצה שלי, את המתיחות, ואת כל סידת התרגילים שלי. זה היה בדיוק בסביבות השעה 9. חפרתי איזה גומה והתיישבתי. לקחתי איתי את הצדף, ואני יושב ועושה ככה את תרגילי מדיטציה. ופתאום, כשהייתי תוקע בצדף הזה, נזכרתי בתקיעות של ראש השנה מילדות. ופתאום לקחתי את הצדף והתחלתי, אמרתי, בואו שלום תוקע לך בשופר. והקול הוא כזה חזק כמו צופה של אונייה. זה זעזע אותי, תכף קמתי. ופתאום נכנסתי חשק ללכת לבית כנסת. איפה עכשיו יש פה בית כנסת? עכשיו, כדי להגיע לקזבלנקה, אני צריך עכשיו לתפוס מעבורת מטנג'יר. עכשיו יש את כל הליקופטר מספרד, לתפוס מעבורת. אחר כך מעבורת להגיע לטנג'יר, מטנג'יר לתפוס רכבת שנוסעת לקזבלנקה. וככה הלכתי בעקבות הכל.
כאילו כל העולם נעצר, ועכשיו רצתי מיד את התעופה שם, תפסתי הליקופטר, הליקופטר, הגעתי למעבורת, למעבורת, עברנו את טנג'יר, מטנג'יר, עברנו לקראת, תפסתי את הרכבת כשהיא נוסעת לקזבלנקה, זינקתי לשם, הגעתי לקזבלנקה ביום ראש השנה, ונכנסתי לבית, ואמי עליה שלום אומרת לי, בני לי, זה ראש השנה. ואמרתי כן, למחרת, הלכתי לאיזה בית כנסת, וככה זה באמת, בתוך העשרה ימי תשובה. ויום כיפור, ישבתי כולם בבית הכנסת. לאחר מכן, כשהסתיים יום כיפור, כבר היינו מוכנים, סידרתי לאמא שלי כרטיס לארץ ישראל, ואני כרטיס ללוס אנג'לס, קיבלתי צלצול בביפר שלי, שיש לי תפקיד בסרט עם ג'ון טרבולטה. זה ששיחק ב-Saturday Night Fever, כן. והייתי תפקיד שם, וזה תפקיד מאוד חשוב, לשחק עם כזה שחקן גדול, אז בזמנו, בשביל הקריירה שלי זה חשוב מאוד. אני זוכר שאמא שלי קנתה לי איזה תיק אפריקאי כזה, ואמרה לי, רצון שהשם יתברך, ימלא לך אותו ביעלומים, בזהב, בכסף. וככה, שלחתי את אמא, עליה שלום, טסה לארץ ישראל, ואני נסעתי חזרה לניו יורק, ומשם הייתי מתוכנן להגיע לנסוע ללוס אנג'לס. אבל כשהגעתי לניו יורק, אז זה היה ערב יום טוב. ערב יום טוב של סוכות. איפה הולך דיסקו דני? כמובן לדיסקוטק. אני הולך לדיסקוטק, שם יש 4,000 איש. יש בוקסות כאלה ענקיות, והייתי לוקח איתי אקסטרה טישרט, והייתי הולך ורוקד לבד כך, כמו איזה פרטיזן סמוראי, הייתי הולך שם ורוקד, ורוקד, ורוקד. הלכתי למחרת, זכרתי שזה יום טוב ראשון של סוכות. טוב, קמתי, הייתי לבוש כמו אפריקאי כזה, ככה, תיק אפריקאי, הבנדנה. הייתי הולך בשדרה ה-32, באיסט סייד. וכשאני צועד לתומי שם, ופתאום אני שומע כל מיני קולות. הושענא למלך אלוהינו, הושענא, הושענא למענך אלוהינו, הושענא. מאיפה אומר? חשבתי אולי אני מתחרפן, משהו קורה איתי, מה? אולי הזדעזעתי כל החוויה הרוחנית הזו שעברתי. אז אני מחפש מאיפה הכל בא. פתאום אני מסתכל הצידה, אני רואה שם איזה מדרגות יורדות, אני נכנס, ורואה שהיה שם בית כנסת של יאנג ישראל, ורציתי להיכנס, פתאום התביישתי, כשאני מופיע, בית כנסת קצת כבוד, עם הבנדנה העניינים, אמרתי, להיכנס, לא להיכנס. טוב, בסוף הורדתי את הבנדנה, הייתה כיפה שם בלובי, לקחתי כיפה, שמתי עליי, נכנסתי בפנים, ניגש אליי איזה יהודי, נותן לי לולב עם 4 המינים, לברך אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב, וככה אני לוקח מנפנף את הלולב, כן, אנא הושיע נא, אנא השם מצליח נא, אנא השם עושה את כל ההושענות, וזהו. הוא הזמין אותי לאחר מכן ללכת לסעוד איתו בסוכה שלו, והסוכה שלו נמצאת באיזה קומה, בערך קומה 40, באיזה היי רייז שם, באיזה בניין ענק. הלכתי איתו, ויש שם איזה גוי שמפעיל את המעלית, עלינו למעלה, הייתה לו סוכה בפנטהאוס שלו. כאן היה עורך דין מאוד עשיר. ישבנו, סעדנו ביחד, ואז הוא הזמין אותי שביום ראשון עוד פעם לבוא אליו. לסוכה זה חול מועד, חול המועד סוכות. אמרתי לו, אולי אני אבוא, אולי לא אבוא, למה היה עוד איזה מפגש אחר. הייתי משתייך לזה קבוצה של תיאטרון קושי.
הפרודוסר שלי, המארגן שלי שם היה רג'י, זה קושי אחד. והוא הזמין אותי, לאן הוא הזמין אותי? לאיזה כנסייה בהרלם, לשמוע ג'אז, בלוז. ואני ככה לא הייתי מפחד מכלום, כתוצאה מהאימונים שהייתי עושה, והייתי רגיל ככה עם הקושים הזה, ידעתי את ההלך רוח שלהם, לא היה שום פחד ככה. טוב, אמרתי לו, אולי אני אבוא לעבור. צעתי ביום ראשון, אמרתי לעצמי, אני אבוא לבקר אותו, ומשם יש לי עוד זמן לנסוע להרלם. ידעתי, כדי להיכנס להרלם צריך לשים עליי חזות עם איזה ג'ינס ולראות כמו פורטוריקנים. אז הם לא מתעסקים עם הפורטוריקנים. שם בברונקס, בהרלם, הפורטוריקנים זה כמו שהיו פה המרוקאים בתחילת העלייה, היו קוראים לנו שם הפרטיזנים האלה ככה. אז לא הם מתעסקים איתם כל כך. ככה הייתה תדמית בתחילת העלייה. אלה מופרעים, ככה יחשיבו אותנו וכו'. עליתי לרכבת התחתית, והייתי הולך את ההליכה שלהם, נכנסתי לרכבת התחתית שם. עכשיו צריך לדעת, עדיף ללכת בשכם, בג'נין, בחצות לילה ברגל, ולא להיכנס להרלם. שם כבר אתה נכנס, גמרנו. זה שם המדור השביעי של גיהנם. לא יודע אם בן אדם יוצא משם. ואז בזמנים האלו הפרעות הם נעבד. טוב, הייתי לך בג'ינס ככה, נכנס, ככה הולך, היי, מן, מוצא הפנים, מן. What's up, man? Hey, what are you, man? Give me five, man. Wow, all right, man. טוב, נכנס, תופס לי איזה עמדה שמה ברכבת, עומד ככה. הגעתי לאיפה? לשדרה 151 בהרלם, הלב של הרלם, לבד. חבורות של כל מיני קושים שמה, ואני הולך. הלכתי לכנסייה. אבל לפני שהלכתי לכנסייה, אז ראשית כל בבוקר הלכתי לבקר את החבר שלי. ואותו יום הייתה סופה חזקה. תראה מה זה, סוכה, כנסייה. אני נזכר שרבנו אמר שיהודי פעם מלאך, פעם גלח. מלאך הוא כמו מלאך. גלח ביידיש זה כומר. זה ככה יהודי, יש לו את שתי הכתבות האלה. עליתי לפנטהאוז והייתה רוח סערה שם, וכל הסוכה התפזרה על הגגות שם. ואני אז הייתי מתאמן ככה, את אימוני הקאנפו ונינג'ה, הייתי מתאמן אימוני קאנפו, נינג'ה, ממש לא היה לי פחד גבהים, לא שום דבר. אמרתי לו, no problem, התחלתי לזלג מגג לגג. אמרתי, you crazy, you're gonna kill yourself! אמרתי לו, don't worry, התחלתי לאסוף את כל החלקים של הסוכה, סידרתי לו את הסוכה, יפה. אמרתי, thank you, thank you. אחר כך אמר לי, where you going? אמרתי לו, I gotta go, אני, יש לי ענה ללכת. אז נסעתי לפגוש את החבר שלי, הגעתי לכנסייה, נכנסתי, פגשתי את החבר שלי, רג'י, אני יושב עכשיו, יהודי בכנסייה יושב, ושומעים ג'אז בלוז, ושרים על ההוא של הנוצרים, וככה הם שרים, ואני בעצם הלכתי בשביל הניגונים, אבל מה אני עושה בכנסייה? עזבתי את הסוכה, נכנסתי לכנסייה. טוב, התחילו לשיר, נגן, ו... הגיע אז הרגע ופתאום התחילו להלל ולשבח את אותו נוכרי, ופתאום הרגשתי, בא לי להקיא ככה, קמתי מיד, הרגשתי כל כך מוזר שלא יכולתי לסבול, אז אומר לי החבר, החבר שלי רג'י אומר לי, היי מן, where you going? אמרתי, מן, I gotta go, מן. ככה יצאתי מהכנסייה, חזרתי, התארגנתי, נסעתי ישר ללוס אנג'לוס, מתארגן לקראת התפקיד שלי עם ג'ון טרבולטה. ולהמשיך את הקריירה שלי כרגיל, פשוט. טוב, איך שאני מתארגן לסרט, זה בדיוק היה היום האחרון שלי, בשמיני עצרת, ביום של הושענא רבה. אז הגעתי ללוס אנג'לס, הלכתי, עשיתי את האמונים שלי, את כל העניינים, ונסעתי לחוף הים. הייתי עושה את האמונים בחוף הים, רץ, היה לי מנהג לרוץ בתוך הים, אז ימצאו, אז רק התחיל כל העניין של ה... של ה... היום יש להם את MP3, אבל היו כל מיני... את הדיסק, את הנגנים למיניהם.
וביקשו ממני ללכת לאסוף כמה אנשים, כי היה לי איזה סצנה שם עם ג'ון טבוטה, שאני עושה את זה בתוך איזה מסעדה. המעניין, 10 שנים לפני כן, עשיתי את הסצנה שלי עם הליפטון טי, כשאני דואר עם הסוס, ופותח את הדלתות של המסעדה. 10 שנים לאחר מכן, ככה זה היה ב-85, משהו כזה. והסצנה שאני צריך לעשות עם ג'ון טבוטה, אני משחק בעל המסעדה, ואני מקבל את ג'ון טבוטה, כאילו נוסע למרוקו, שם אני נכנס למסעדה, ואני בעל המסעדה מכניס אותה, איפה זה? בדר אל מגרב. דר אל מגרב זה הכוונה, הבית של מרוקו, ושם כל סעודה שם זה $500, זה כל מיני, עושים להם כל מיני, כל מיני אש והלבושים במלבוש המרוקאי המסורתי שם. אז הלכתי וקיבצתי כמה מהחברים המרוקאים שלי, אמרתי להם, כל אחד יקבל $100 כל יום, והם היו, היה להם דווקא פנסה טובה. ולפני כן ככה פשוט הכנתי את עצמי, אז כל לילה הייתי הולך פשוט וקורא תהילים, ומכין את עצמי בשביל התפקיד. וככה כל לילה, פתאום באיזה לילה אחד, אני הולך, קורא את התהילים, וממש הרגשתי זעזוע עצום, הרגשתי שמשהו מתרחש איתי, אבל לא הבנתי מה זה. רק אני תשב בדעתי בדיוק את סדר העניינים, בדיוק מה שהיה לי בדיוק לפני הסצנה עם ג'ון טבולטה. בערב, זה היה ליל הושענא רבה, הייתי בפרפקס. פרפקס זה איזה רחוב שיש בו הרבה חנויות של יהודים שם. והיה איזה בית חב"ד קטן שם, וליד זה איזה בית כנסת ספרדי עיראקי שם. נכנסתי, עשיתי איתם את התיקון של ליל הושענא רבה. ככה התחלתי לקרוא. הגעתי ככה למזמור מסוים, אמרתי כבר אני עייף. בבוקר במקום לחלט התפילה, החלטתי שאני לוקח את המכונית שלי, לוקח את המטה שלי, את כל כלי האימונים שלי. הייתי לוקח קיטבק, ככה איזה סרק, הייתי שם בתוכו אבנים וחול, והייתי רץ איתו בחול כדי להישאר בכושר שם. אני זוכר מה הניגונים שהיו לי בתוך ה-MP3 שלי שהייתי שומע. Bob Marley, you think it's the end, you think it's the end, but it's just the beginning. הייתי רץ בחולות שם להתאמן. אתה חושב שזה הסוף, זה רק ההתחלה. ועוד ניגון שהיה לו שם, איזה ניגון? Zion Trend is coming our way. Zion Trend is coming our way. הרכבת של ציון באה לקראתנו. זאת אומרת, כל העולם מחפשים בעצם את משיח. וככה בעצם השם היה שולח לי רמזים, אני הולך ועושה את האימונים שלי. אחר כך, אחרי שסיימתי את כל הריצה ואת כל המתיחות, עליתי על איזה ראש סלע. התיישבתי על ראש הסלע שם, ולקחתי את איזה ספר תהילים. התחלתי לקרוא עוד פעם תהילים, כשאני בחוף הים לבד עכשיו, שעה 3:30 אחר הצהריים. אני פותח את הספר תהילים, ואני קורא. פתאום הגעתי למזמור קופשיטט, ואני מסתכל, ואדברה נגד מלאכים ולא אבוש, ואשתעשה במצוותיך אשר אהבתי, ופתאום צף לי כזה התרגשות כל כך גדולה, וכמו עם גלי הים שהיו זורמים שם, ופתאום נפתחו לי כאלה שערי דמעות, התחלתי לבכות, ופתאום אני רואה את כל הסרט של החיים עובר לפניי. מה אני עושה פה בארץ נכה? מה לי וג'ון טבולטה? ואני רואה פתאום כל הסרט של החיים רץ לפניי. קיבלתי כאלה הרהורי חרטה. קמתי, זה בדיוק היה אחר הצהריים, בסביבות 4-5 כבר, וזכרתי את התפילות מילדות. התפללתי תפילת מלכה, ונסעתי לאיזה בית כנסת במלרוז שם בלוס אנג'לס, כדי להשתתף בשמחת תורה. והייתה כזו שמחת תורה, כזו שמחת תורה, ורקדתי כל מה שהייתי רוקד בדיסקוטינג והכל, התחלתי לרקוד שם בשמחת תורה. וזהו, נסתיים שמחת תורה, ועמדנו להסיט את הסרט עם ג'ון טבוטה. המעניין, שהבאתי את כל החבר'ה שלי, וכשקיבצתי את המרוקאים האלה, את כל החבר'ה המרוקאים,
הלכתי לבקר איזה חבר שלי, אז פתאום ראיתי על השולחן מונח איזה חוברת. אמרתי לו, מה החוברת הזו? אומר לי, לא יודע, מישהו נתן לי אותה, זה תיקון כללי ככה. אמרתי לו, אפשר לקחת? הוא אומר לי, כן. לקחתי. והלכתי וקראתי את ההקדמה שם, בתיקון הכללי, על העניין של הברית, העיניים והתיקון, מה שעושה התיקון הכללי. הייתי מילה אדם, כאילו הבנתי מה שאומרים שם, והחלטתי ללכת לחוף הים ולטבול ולהגיד תיקון כללי. ככה בפשטי אותה, אחד לא ניגש אליי. הלכתי לחוף הים, הכנתי איזה פרוטה, כתוב שצריך לתת פרוטה עבור הצדיק, והתחלתי להגיד את התיקון הכללי. אני אומר את התיקון הכללי, רק אם אני מסיים, פתאום אני מרגיש כאילו נפתחו ארובות השמיים, וכאילו ממש רואה מראות אלוקים, ואני רואה את עצמי, מה לי ולמקום הזה בכלל? מה אני עושה כאן בכלל? והפלא ופלא, הפלא ופלא, הלכתי בשביל לעשות את הסרט עם ג'ון טרבולטה, שני הצדדים, והתחלתי עם שמירת העיניים, חלוטב שם שצריך לשמור על העיניים, אז הייתי מסתכל, עשיתי את הסצנה עם ג'ון טרבולטה. עכשיו, כשבאתי לסרט, לסצנות, אז הבאתי איתי את התפילין, חוק לישראל, והיה לי קרון מיוחד, מיסטר דניאל דיין. טוב, אנחנו מסיטים את כל מיני סצנות, הגענו לסצנה מסוימת, ובדיוק אני אולי מסתכל, עוד מעט שקיעה. שקיעה, אמרתי, מנחה, אני אסיד מנחה. לא יודע, לבד, אף אחד לא דיבר איתי, לא שום דבר. ואני לא עומד לעבור הזמן עוד איזה 15 דקות. טוב, הכנו את הסצנה, עושים את הסימונים. בכל המקומות עשיתי חזר עם ג'ון טרבולטה, עם כל השחקנים, כל אחד את מקומו. כל דבר צריך להיות מדוד, כמו שעושים בסרטים. אז אמרו, 15 minutes intermission, 15 דקות הפסקה. רצתי מיד לקרון שלי, נכנסתי שם, והדלת הייתה מפיברגלס, ככה שהפרוג'קטור היה מאיר, אז אפשר לראות את הדמות שלי. טוב, התחלתי להתפלל תפילת 18, אני מתפלל, ופתאום אני שומע דפיקות, ואני שומע בלם קוראים, Mr. Dayan to the set immediately, Mr. Dayan to the set immediately, צריך להגיע מיד לאתר הסרטה, למה ג'ון טרבולטה מחכה, וכל השחקנים מחכים. עכשיו אני עומד בדיוק, עוד לא סיימתי 18, אז אני אומר לעצמי, יש בוס פה ויש בוס למעלה, בוס למעלה. והתחלתי, אז הוא דופק על הדלת. אני אומר לו, ככה זכרתי שלא מדברים בתפילת 18. הוא אומר לי, get out or we break the door. הוא אומר לי, נשבות את הדלת, מחכים לך, אי אפשר, ג'ון טרבולטה, לא יכול לחכות. ועכשיו, משחקים לי במוח, אני אפסיד את הקריירה שלי, והם משלמים לי כסף, עניינים. פתאום, אבל פתאום המשכתי, סיימתי תפילת 18, ולא אמרתי, עלינו לשבח. טוב, יצאתי החוצה, אז אומר לי, what were you doing? אמרתי, I was in the restroom, הייתי בשירותים. אומר לי, liar, I saw you moving, ראיתי אותך מידה. עשיתי לו תחרוות שם, ישר רצתי לתוך הסצנות שם. עכשיו, יש את הסימונים מוכנים, והעניין הוא שיש את יש כזה לוח שעושים, סצנה ראשונה, סצנה שנייה, סצנה שנייה, זה נקרא סלייט. טייק וואן. אחר כך מתחיל לייטס, ראשית כל לייטס, ככה מכריזים לייטס, אז כולם מתכוננים בעמדות שלהם. קאמרה רולינג. המסטה צריך להתחיל להתגלגל. אקשן! ככה. אז בינתיים נשארו לי איזה 15 שניות עד בדיוק לזה. ואיפה אמרתי, עלינו לשבח, בתוך אתר הסרטה, עלינו לשבח לנו הכל. ובדיוק לייטס, קאמרה אקשן, עשיתי את הסצנה. וזהו, סיימתי, הלכתי לבית חזרה, והלכתי, רחצתי את עצמי, שתפתי את עצמי. והיה לי איזה גלימה לבנה, איזה ג'לביה שאימא שלי, עליה שלום קנתה לי. שמתי אותה עליי, ופתאום ככה, אמרתי להגיד קריאת שמע על המיטה.
זכרתי את הדברים הבסיסיים. אמרתי, ריבונו של עולם, אני מוכן, תעשה איתי מה שאתה רוצה, ריבונו של עולם. אני בידך. אמרתי, שמע ישראל. אמרתי, שמע ישראל. הלכתי לישון. קמתי על הבוקר. הלכתי לבית הכנסת. פגשתי איזה חבר. הלכתי, התחלתי לבית כנסת ללכת שם. פגשתי איזה חבר שלי שהיה עם סיפורי מעשיות, ליקוטי תפילות, ליקוטי מוהר"ן. ואומר לי, אתה רוצה לקנות את הלב? אמרתי לו, כן, קניתי. והייתי הרפתקן, אז החלטתי ללכת ככה. אחרי התפילה, הלכתי להרים. הייתה לי מחצלת של האימונים של הקנפו, הייתי שם את המחצלת. לוקח וקורא ליקוטי תפילות בתוך נקיקי הסלעים בהרי לוס אנג'לס. וככה החלטתי לעצמי, קראו לי לזה תפקיד נוסף ללכת בשביל לעשות אודישן, מה שנקרא, לנסות. הלכתי, קיבלתי את התפקיד, אבל עוד לא ידעתי למה התפקיד הזה. אמרתי להם, מה התפקיד הזה? אמרו לי, צריך להיות התלמיד של הנוכרי או של הנוצרים. תפסתי את התסריט, זרקתי לו אותם בפנים, והחלטתי, זהו זה. אני מתחיל את החיים שלי, עוזב את עולם הסרטים, וככה התחלתי להיכנס לסדר יהדות, והכנתי את עצמי לנסוע לארץ ישראל. הייתי הולך להרים, מתבודד, מתפלל, ולאחר מכן ככה עליתי לארץ ישראל, תוך פחות משנה. חזרה איפה? לעיר הקודש צפת.